Tove kuram, תודה לכל מנכ"לית דרכנו על ההזדמנות, אני בהחלט שותף למחשבות ולכיוונים של תנועת דרכנו. יש לי 7 דקות, אני רוצה לומר כמה דברים בתמצית ואחרי זה בפאנל להעמיק בפרטם. החברה הישראלית בעיניי מתמודדת עם 3 אתגרים מרכזיים. 1, מדיני-ביטחוני, ולצערי בשוליים המילה שלום. היא לא אופנתית, חלקם אומרים שאין סיכוי, וגם בשביל שלום צריך פרטנר ותנאים, ועל המדיני-ביטחוני נשמע מראש ממשלה לשעבר, ונעמיק בזה, אבל גם על מדיני-ביטחוני צריך לחשוב מחדש. למשל, אם יש 400,000 מתנחלים ובכל תוכנית שלום, כ-80% יישארו בגבולות ישראל, אז 80% מהמתנחלים הם לא אויבים שלנו, צריכים לעבוד איתם. זאת למשל תובנה אחת במחשבות חדשות. אם האזור משתנה ורוסיה מציידת את אויבינו במיטב הנשק, אבל בו זמנית פוגשת אותנו לתיאום ביטחוני, משהו באזור הזה מחייב מבט חדש, רחב יותר. מחשבות רעננות וכיוונים חדשים בהיבט הביטחוני-מדיני. האתגר השני של מדינת ישראל הוא חברתי. יש פערים בלתי נסבלים. היינו מדינה ענייה ושוויונית, אנחנו מדינה עשירה, יציבה כלכלית, ועם הפערים הגדולים ביותר בחברה הישראלית, 2 מיליון עניים, קרוב למיליון ילדים עניים, העוני מתפזר בכל הקהילות. הוא מתפזר בנגב, בגליל, אצל יהודים, אצל ערבים, בשולי הערים, בשכונות. כל אדם רביעי הוא עני, ואם הולכים למעמד הביניים, וגם בתוך העוני אנשים עובדים, אדם יוצא לעבודה, ובסטטיסטיקות הוא מתחת לקו העוני. ואנחנו חברה שהפכה מתפתחת למפותחת ולא מסוגלים לצמצם פערים כי משהו נשבר ברצונות שלנו, ברצון לייצר סולידריות ולכידות חברתית. אז למה אמרתי 3 אתגרים? זה מספיק, כי פערים זה גם גזענות וזה גם הדרה ופגיעה ועל בסיס של זהות. אז מה השלישי? השלישי הוא לשם מה? נניח שנהיה בעשור של שלום, נניח שנצמצם פערים, לשם מה? לשם כך שילדינו יחלמו על ברלין ועל ניו יורק, לשם כך שילדינו יבזבזו זמנם בתוכניות ריאליטי פוגעניות, לשם מה? מהי היהודיות שלנו? אנחנו מדינת יהודים שרוצה לתת לכל מי שלא יהודי פה שוויון. אנחנו מדינת היהודים, אז מהי היהדות שלנו? איזה יהדות? של הדרה? יהדות של יהודים שאומרים כל מי שלא יהודי כמוני הוא לא יהודי? והצד השני של ישראלי שאומר אל תגיד לי שאני יהודי. גידלנו דור שאומר יהדות לא מדברת אליי. אבל היהדות שלי זאת יהדות חברתית. יהדות של הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים תביא בית וכי תראה עירום וכיסיתו ומבשרך לא תתעלם. זאת יהדות של תוכנית עבודה שהבייסיק שלה זה להתייחס לאדם, לאחר, לגר בקרבי באופן שווה. אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, קודם כל תהיה בן אדם. אלה הנושאים שמטרידים אותי בחברה הישראלית, ובכל אחד מהם תרמתי חלק. הייתי קצין בגולני, כמו שפולי אמרה, ו-20 שנות מילואים, ובעזרת השם אני מתכוון לתרום חלק, להיות בכוח של אנשים שלא נותנים לרעיון של 2 מדינות למות, גם אם הוא מחייב עדכון ודרכי פעולה חדשות. אבל כל חיי, פעלתי והתחייבתי לצמצום פערים, החל מהמגזר השלישי והחברה האזרחית, ו6 שנים כראש עיר בירוחם. ומה שגיליתי להפתעתי, שאפשר לצמצם פערים בחברה הישראלית. הייאוש והפרשנות שאין תקווה בחברה הישראלית, היא משוללת יסוד. בהתחלה ניגשתי לפילנתרופים, אנשים כמו חיים כץ, מנגזית גלוב, קרן רש"י, יהדות מיאמי, השקעות עתק, והבאנו את ירוחם, אשכול 4,000 משפחות רווחה, יישוב שבקיפאון דמוגרפי 20 שנה, הבאנו אותו להיות עם מעל 80% בגרות,
שליש מהילדים בשנת שירות ומכינה קדם צבאית, הכי טובים במדינה ברובוטיקה ומובילים בעולם בהזדמנויות וחינוך בלתי פורמלי. ואחרי זה הבאנו את הממשלה לשולחן. אפשר לעשות שוויון בחינוך, אבל לעצמנו זה לא מספיק. יצאתי לצעוד עם אלפי ישראלים ונמצאים פה אנשים בקהל למען שוויון הזדמנויות בחינוך. כי אם נגדל 100,000 בדואים באוהל או צריף, בלי בריאות ובלי חינוך ובלי תשתית ועם התרחקות, הדור הראשון של הבדואים הלכו לצבא, הדור השני כמעט ולא הולך לצבא, ואיסלאמיזציה, וכן, תופעות של הזדהות עם הפלסטינאים יותר מאשר הזדהות עם מדינת ישראל, ואנחנו עשינו את זה במו ידינו. אנחנו יצרנו פערים בחינוך, ויש לנו תפקיד לייצר הזדמנויות שוות בחינוך. עשיתי את זה בקורת גג, בניתי בתים ברי השגה, נכנסתי לבלוקים, למקומות הנטושים ביותר. עיר יכולה לקחת שכונה ותיקה ולהעמיד אותה על הרגליים. אדם בישראל זכאי לבייסיק. הבייסיק זה קורת גג וחינוך ובריאות וכבוד לזהות שלו. לפעמים אנחנו אומרים, אל תדבר איתנו על הזהות, זאת טעות. יש לי קהילה הודית בירוחם. היא 60 שנה, וחשוב לה שיהיה בית כנסת הודי, ושיהיה מנגינה הודית, ותאמים הודית, ולהנחיל את המורשת ההודית. כמו שחשוב ליוצאי רוסיה לשמר את המסורת הזאת, וליוצאי מרוקו, או לכל זהות אתיופית, או לכל דבר אחר. חלק משוויון הזדמנויות זה לכבד זהויות, ולתת להם מקום, כי כשאתה מכבד זהות, היא באה למפגש בין קהילות באופן משמעותי. הקדשתי את חיי, ואני מקדיש את חיי לצמצום פערים בחברה. אבל אני יודע שברמת המדינה אנחנו בבעיה. וזה מחייב כוחות של חבירה. ומה שעושה דרכנו, היא אומרת, בואו נחשוב מחדש על מי יכול לשתף פעולה. ואני אומר לכם, שאם בתל אביב עשרות אחוזים הצביעו למפלגת העבודה, למרות שמצבם הכלכלי סביר, זה אומר שאכפת להם מהחברה הישראלית. ולכן לא צריך לפלג בין תל אביב לירוחם, ובין אשכנזים למזרחים, ולא צריך לייצר פוליטיקה של פילוג, אלא פוליטיקה של טוב משותף. פוליטיקה שאומרת 80% מהמדינה הזאת רוצה שתי מדינות. 80% מהמדינה הזאת רוצה צמצום פערים. 80% מהמדינה הזאת רוצה לכבד את ארצות הברית על מה שהיא עושה למעננו ולא להשפיל אותה בפרסיה ולדעת את מקומנו ואת גבולות ההתנהגות של מדינה. 80% מהמדינה רוצה פוליטיקאים הגונים, אבל הציניות כלפי הנהגה פוליטית היא גדולה ואף אחד לא רוצה להיות פוליטיקאי. ואתם פה היום, יצאתם מהבית לשמוע על מצב החברה והמדינה, אכפת לכם, ולכן אנחנו שותפים לדרך. תודה רבה.